סאבס אוף יוטיוב, כאן רייזי, וברוכים הבאים לפרק נוסף בסדרת הקונספירציה. וכביקוש רב לסרטוני שיתוף פעולה, את הפרק של היום אני הולך להעביר עם הערוץ בין המוכרים בארץ, שעושה לרוב סרטוני טופ 5 וקונספירציות. אז אני שמח להציג לכם את שלב, מהערוץ טופ דברים מוזרים. מה קורה חבר'ה? כמו שאתם בעצם הבנתם, אני טופ דברים מוזרים, שלב, ואנחנו הולכים לעשות סרטון ביחד, אני ואייל, ומקווה שתהנו. אז שלב, תרצה לספר לצופים שלנו על מה הפרק שלנו הולך לדבר? כן, למעשה בפרק של היום אנחנו הולכים לקרוא את הסיפור המזעזע ביותר על הגברת אליזבת שורט, שעד היום אין הסבר מי הוא אותו הרוצח שרצח אותה. אליזבת שורט נולדה בבוסטון שבארצות הברית ב-29 ביולי 1924. שורט בגיל 3 עברה לגור יחד עם אביה במטפורד שבמצ'וסט, וכשהגיעה לגיל 10 שורט פיתחה אהבה גדולה לעולם הקולנוע. היא הפכה את האישיות שלה ונהייתה לשחקנית. בגיל 22 נכנסה שורט למעצרים רבים בשל עבירות שעשתה ונשלחה על ידי הרשויות בחזרה למטפורד. ואחרי כמה שנים אליזבת עברה לגור במולפוק, ושם עבדה בבסיס חיל האוויר של ארצות הברית. ולמעשה בו הכירה את גורדון שהיה טייס. השניים התאהבו ותכננו להתחתן, אבל המזל של שורט היה גרוע אף יותר, שבמקרה לא צפוי החתונה לא יצאה לפועל בשל מותו של גורדון בהתרסקות המטוס באוגוסט 1945. אחרי זמן מה אליזבת שורט חזרה ללוס אנג'לס, ושם קרה מקרה הטרגדיה מאחורי הרצח המסתורי. שורט נרצחה בגיל 22 בלוס אנג'לס. התאריך המשוער למציאת גופתה של שורט על ידי תושבת מקומית היה ב-15 בינואר 1947. גופתה של שורט נמצאה עירומה וחצויה לשניים באזור מותניה, והושחתה בין היתר בפיה שבכתבותיו הארוכות לכל צד עד האוזן, ויצרו חיוך גלסגו. בנוסף לזה, גופתה הייתה זרוקה במגרש ריק ליד פארק ליימר בבלוק 3800 של סדרת נורטון דרום. באותו היום הסיפור תפס תאוצה, ועד מהרה כל היחידות המבוקשות בלוס אנג'לס התגייסו בניסיון לפתור את התעלומה. הגופה שצולמה ופורסמה על ידי המשטרה ללא צנזור, אף על פי שהמראה היה קשה מאוד לצפייה. זה היה מחריד, אני פשוט לא יכול לדמיין שמישהו עושה דבר כזה לבן אדם אחר, אמר הבלש בריאן קאר במשטרת לוס אנג'לס. בנוסף לניתוח הגופה, דמה של שורט נוקז ונשטף במקצועיות לפני שהוא עבר למקום בו נמצאה. מה שיותר מטריד בכל הסיפור הזה, שהרוצח שרצח את אליזבת לא נמצא עד היום, מה שהפך את הרצח הזה לאחד מתיקי המקרה הקרים והוותיקים ביותר בלוס אנג'לס עד כה. הרצח הבלתי מפוענח של שורט הפך לסנקציה תקשורתית ונהיה לאחת החקירות הגדולות בתולדות משטרת לוס אנג'לס. העיתונאים הציגו את שורט באור שלילי, כבחורה מופקרת וחסרת מודעות למציאות בשל העבירות שעשתה בעבר, וטענו שהיא הביאה על עצמה את הרצח, למרות שהדמות האמיתית הייתה רחוקה מכך, ולמרות שהיא גם לא אשמה בזה שהיא נרצחה. יש שם מאשימים את התקשורת, שבימים הראשונים לפרשה פרסמה כל פרט מידע שהגיע אליה, גם מיותר וגם שולי, בכך שהמשטרה לא הצליחה לפענח את הפרשה, ולמעשה השתעשעה על חשבון הנושאים הרגשיים, שורט כקורבן תמים. לאחר שגופתה זוהתה באזור הרצח, התקשרו כתבים מלוס אנג'לס קציימר לאמא של שורט וסיפרו לה שביתה זכתה בתחרות היופי, במטרה להסתיר ממנה את מות ביתה. אז ובכן, החקירות אחר הרצח המסתורי ממשיכות ומובילות אותנו אל העד האחרון שראה אותה בחיים, והוא היה שוער בית המלון שראה אותה עוזבת את המלון ב9 בינואר 1947, 6 ימים לפני התאריך שבו כנראה נרצחה. במהלך שהותה במלון היא בילתה עם גבר נשוי בשם רוברט מנלי, שהפך לאחד החשודים הראשונים ברציחתה. מנלי נבדק בפוליגרף ויצא דובר אמת, ובנוסף סיפק אליבי. מאוחר יותר עבר התמוטטות עצבים והושפז בבית חולים פסיכיאטרי בשנת 1954. ב-23 בינואר 1947 התקשר לעיתון לוס אנג'לס אקס-מינר אדם שטען לכאורה שהוא זה שרצח את שורט, והציע לשלוח להם בדואר פריטים של הקורבן. יום למחרת הגיעה לעיתון חבילה שכללה את תעודת הלידה של שורט, תצלומים שלה, נייר עם שמות ופנקס כתובות בו הודגש השם מרק הנסן, שהיה בעל המועדון הלילה ההוליוודי פלורנטיין גארדנס,
שורט התגוררה בביתו של הנסן כמה שבועות בסוף שנת 1946, והוא היה כנראה אחד האנשים האחרונים ששוחחו עימה לפני מותה. בחקירתו סיפק החשוד גרסאות סותרות, אבל עדיין הוא לא נודע כרוצח שרצח את שורט. בשל אופיו הברוטלי של הרוצח והטיפול בגופה החצויה, חשדה המשטרה ברופאים. בין הרופאים שנחשדו היו דוקטור וולטר ביילי, ממתח שהתגורר בקרבת המקום בו נמצאה הגופה ושביתו הייתה חברה של אחת מאחיותיה של שורט, ודוקטור פטריק אוריילי. באופיו, סדיסט בעל עבר עשיר של אלימות שהורשע בתקיפה קשה של מזכירתו, וככל הנראה הכיר את הנסן. רופא אחר שנחשד היה דוקטור ג'ורג' הודל, שביתו תמר התלוננה שהתעלל בה מינית כשהייתה בת 14, ואילץ אותה לשמש מודל עירום לצערים שונים, וביניהם האמן הנערץ של אביה, מן ריי. אחיה, סטיב הודל, שהיה שוטר במשטרת לוס אנג'לס, חשף בחקירת הרצח של אליזבת, דבר שנרמז כבר ב-49 בדוח בית המשפט, וב-2003 פרסם ספר בשם בלק דליה אבנג'ר, שבו האשים את אביו ברצח אליזבת שורט. לטענתו, אביו הפעיל את קשריו על מנת להתחמק מהרשעה. כן טען כי ההשחתה שבוצעה בשורט נעשתה מתוך ניסיון להפוך אותה לדומה לאחת התמונות של מן ריי. מאות אנשים נחשבו לחשודים ואלפים נחקרו, אך הפרשה עד היום נשארה בלתי מפוענחת. כ-60 איש הודו ברצח רק על מנת לזכות במעין 15 דקות של תהילה ולהשתעשע על חשבון חומרת המעשה. בעוד ש-25 חשודים אחרים נחשבו על ידי המשטרה כאלה שקיים סיכוי רב שאחד מהם רצח את שורט. אין לנו מושג מי העניק לאליזבת שורט את הכינוי הדליה השחורה. אבל סביר להניח שהמקור לכינוי ככל הנראה בא מהסרט של פילם נוער מ-1946 בשם הדליה הכחולה, שאותו כנראה קיבלה מהתקשורת לאחר מותה, וככל הנראה השם הדליה השחורה מתקשר לצבע שערה. אז נכון לרגע זה, אין ביסוס מוצק לגבי מי הוא אותו הרוצח המסתורי שרצח את אליזבת שורט, וסביר להניח גם שלא נדע עד היום. אז אוקיי, אני רוצה להגיד תודה ענקית לשלב מערוץ טוב דברים מוזרים על כך שעזר לי לעשות את הסרטון. תוכלו לצפות גם בתוכן שלו וגם להירשם אליו לערוץ. אם יש לכם רעיונות לעוד פרקים אתם מוזמנים לרשום אותם כאן למטה. ואני רוצה לערוך גם סקר קצר שמופיע בצידי המסך לגבי האם לעשות עוד סרטוני שטאפ או לעשות סרטונים שהם יותר סולו. וזהו עד כאן חברים, ואני רואה אתכם בסרטון הבא.